שלום רב. לפניכם סרטון קצר המתאר את הצעדים הראשונים בהתקנת מערכת LightSys 2. הסרטון מציג התקנה וחיווט של רכיבי המערכת עד לשלב התכנות. מערכת LightSys 2 מותקנת בקופסת פוליקרבונט, המאפשרת התקנת מודולים ומרכיבים נוספים במארז הראשי. תחילה, נמקם את ספק הכוח היהודי למערכת בתושבת תחת כרטיס ה-LightSys הראשי כפי שניתן לראות. את הכרטיס הראשי נמקם במקומו שהוא ננעל בקליק. מודולי התקשורת מותקנים על גבי הלוח הראשי של ה-LightSys בחיבור מהיר. מודול תקשורת IP ומודול לתקשורת סלולרית. הכל לפי צורכי התקשורת של הלקוח. המודולים מותקנים באמצעות הגבעות פלסטיק אשר נמצאות באריזת המוצר. בנוסף לשתי מודולי התקשורת אשר מותקנים ישירות על גבי הלוח הראשי, במארז המערכת ניתן להתקין עוד שתי הרחבות נוספות כגון מרחיב אזורים, מרחיב אלחוטי, מרחיב ממסרים וכרטיס הודעות. בשלב זה ניתן לראות התקנת מרחיב 8 אזורים בקופסת הרכזת וכן התקנת כרטיס הודעות קוליות. כל המודולים היהודיים של מערכת ה-LightSys יחוברו באמצעות 4 גדים לחיבור הבאס בלוח הראשי. לפני חיבור מתח למערכת, יש לוודא שדיפ סוויץ' 2 נמצא במצב און, וכדי לעקוף את הטמפר האחורי של המערכת, יש להרים גם את דיפ סוויץ' 3 למצב און. חבר את המתח למערכת, לוח המקשים ישמיע צפצוף, לחץ על מקש כניסה למצב תכנות, בחר שפה, הקש את קוד המתקין ולחץ OK. כוון תאריך ושעה. כעת המערכת תבצע התקנה אוטומטית של כל הרחבות ורכיבי הבאס המחוברים למערכת. ודא שהמערכת זיהתה את כל הרכיבים. ואשר את ההתקנה של הרכיבים בלחיצה על מקש OK עד לסיום ההתקנה האוטומטית. בסיום ההתקנה האוטומטית הורד בלוח הראשי את דיפ סוויץ' 2 למצב אוף. כעת, צא ממצב תכנות על ידי מספר הקשות על מקש תפריט עד להגעה לתפריט מתקין ראשי ולחץ על מקש 0 ליציאה. לחץ OK לשמירת הנתונים. כעת מערכת ה-LightSys תצא ממצב תכנות ותבצע שדרוג תוכנתי אוטומטי לרכיבי המערכת במידת הצורך. נורית אדומה תעבב בלוח המקשים וסימן חץ יופיע על תצוגת ה-LCD. יש להמתין עד לסיום השדרוג. כעת המערכת מוכנה לפעולה. בהצלחה!